שלום לכולם ושלום לכל מי שמנוי ורשום לערוץ שלי ביוטיוב. אז עכשיו נלמד את אותיות י"ח וי"ט וכ"ף, שזה בעצם השלוש אותיות האחרונות של מים מרבות של לגוני, ואחר כך אנחנו נעשה התוועדות קטנה, התוועדות אחרונה ליוד שבט. אז בפרק י"ח, אז האדמו"ר הזקן אומר שאז הרבי הריי"צ אומר על עניין הניחומים, הוא מדבר בפרק י"ח. ואחר כך בפרק י"ט הוא מדבר על עניין הנצבח והניצחון, ובאות כ"ף הוא מדבר על העניין של למה הנשמה היא בעצם ירדה לעולם הזה. ובכל זאת נלמד כמה שורות מתוך המיימר. והראיו לבית הולך בצבוקים וברחובות, ואדומי בזמן הבטלה אינו בא למחשבות כאלו, ולדוד צריך לעמוד בתוקף גדול, להתחזק ולשמור זמני התורה והתפילה, ולהתגבר על הנפש והמת ולא לשמוע לו. ובכוח מידת הניצחון ונטוע בעצם הנפש שלמעלה בכוחות הגדולים, ולדות הנה בזה ועל ידי זה
הוא יוכל להתגבר. ולדחות את כל הטרדות שמפריעות ומעכבות אותו. ולא יהיה לו מנוע מעכב לימוד התורה וקיום המצוות. ועל ידי ניצחון שאדם מנצח את הנפש הבא משלו, הנה על ידי גורם למעלה גם כן התגברות הקדוש על הקליפה, וגורם המצחת אותו רעיון שהוגל פנימיותו, פנימיות ועדמותו עם זה ברוך הוא. וגמרנו את כל, בעצם את כל, את כל המיימרים של הרב ירייד. ועל הדלת שלי יצוות, ועכשיו נעבור להתוודת. אז בעצם, כמו שאמרנו בהתוודות הקודמות, שכל מי שרוצה, אז הוא בשמחה מוזמן לעשות לייק וסאב ולרשם לעבוד. אז אמרנו בהתוודות הקודמות, שיהיו שבט לבין שמיום הילולת של הרבי הריאד. ובין שנה ביום אחרי זה, עוד בדיוק שנה ביום אחרי זה הרבי הריאד, הרבי שלנו, הרבי האחרון, הוא קיבל את עצמו את הנשיאות ונהיה הרבי. ועכשיו נלמד קטע מתוך המיימר הראשון שהרבי אמר. והנה זה טובים בכל אחד ואחד מאיתנו. הדור השביעי, לכל השביעים חביבים, עם היות שאנחנו בדור השביעי, אז אנחנו לא בחרנו בעצם להיוולד בדור השביעי. מכל מקום, הנה כל השביעים חביבים שנמצאים אנחנו בעקבות הדין שיחו, בסיום עדי עקבותו, והעבודה היא לגמור את המשכת השכינה, ולא רק שכינה, כי מכר שכינה, ובתחתנו דווקא. אז בעצם, הרבי, ובעצם גילה לנו במיימר הראשון מה בעצם העבודה של הדור שלנו.
הדור השביעי. בעצם כל העבדת של הדור השביעי זה כמו משה רבנו. שמשה רבנו הוא היה השביעי מאברהם אבינו. כמו שרבי הכהן, כמו שרבי אריה שאומר בהתחלה של בית הלגונים, שם זה יושבת צדיקים וכל אחד עובד את השכינה ללמטה. אז שגם במשה רבינו והוא הצליח בעצם להביא את השכינה לפה, לעולם הזה. אז אותו דבר זה העבודה של הדור שלנו. להביא את השכינה שתרד לעולם הזה הגשמי והחומרי. על ידי זה להביא את הגאולה ולגמור את ההתוועדות המיוחדת. התוועדות 48 שעות ליושבת בתקווה גדולה. שלפני יוצבת נזכה כולנו ביחד להתוועד עם הרבי ועם הרבי הריי"צ בעיר הקודש ובהר הקודש ובבית המקדש השלישי ותכף ומי יודע מה מת. לחיים, לחיים ולברוכים.